רעב שרר בארץ ישראל. בא איש ושמו אלימלך, ואימו אשתו ושני בניו מבית לחם אשר בנחלת שבט יהודה, ופנה ללכת אל מואב, הארץ השכנה. כי בה הייתה מחיה לתושבים, וחרפת רעב לא ידעו. תחילה מת אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. השניים לא יאריכו ימים, ומתו מקץ 10 שנים, בלא להוליד ילדים מנשותיהם המואביות, ונעמי נשארה ערבית. אוו. לכו בנות, חזרו לביתכן, למשפחותיכן. אבל למה? בבית לחם ירד הגשם, וסיים את הבצורת שפקד עלינו אלוהים. וכעת אני רוצה לשוב לבית לחם. כאן, בארץ מואב, איבדתי את אישי אלימלך ושני בניי, קיליון ומחלון. וכעת אשוב אל ארץ יהודה. סוף סוף, כל כך גידי לרגע הזה. אני כבר עוזב לדח, ביי! לא אעזוב אותך נעמי, עמך עמי, ואלוהייך אלוהי, רק המוות יפריד בינינו. זאת נעמי, שאחר מכן היא מלמלך. איש עשיר וחשוב היה. וזאת קלטה, שלא בגדה וחזרה עם חמותה. אבל זרי, לא רוצה לשבת לידה ולא רוצה לדבר איתה. האם היא מבינה מה זה להיות יהודיה? אם עשתה חסד כה גדול ולא עזבה את חמותה, בוודאי מבינה. אפשר לחשוב חסד, בטח שמה שיש כאן אוכל ולא רצתה לרעוב. לא, לא, מה פתאום? היא הולכת אחרי חמותה נעמי, מתפללת לאלוהינו ורוצה להתנהג לפי מנהגי היהדות. נחיה ונראה, מהם הכוונות האמיתיות שלה? ועכשיו חבר'ה, השדות מחכים לנו, הקציר בעיצומו, לעבודה! אלך לאסוף לקט, שכחה ופאה. אין אני רגילה לשכחה ופאה, אך אין לנו. אך אין לנו ברירה, רעבות אנו ללחם. לכי, לכי לשדה.